משחק ענק בין אשדוד לבין מכבי תל אביב, שבסופו של דבר עושה את הגמר ותמתין למנצחת בקרב הגדול שעוד מעט יפתח כאן בין הפועל ירושלים לבין הפועל חולון. הערב הזה רק מתחיל. הולווי, הולווי, חולון ב-5-0, הכדור יותר הולווי, לוקח זריקה ל-3, וכדור נמצא את זה מרחוק ומחטיא, ריבאונד ארוך, אוחיון ראשון לכדור, מהר מהר לליאור אליהו, ירושלים מה נשאר בצד השני. רייס, עדיין לא נכנס לעניינים, מנסה עכשיו לעשות את זה, עושה את זה, אין וואן. תשמע, התקפה של חולון זה משהו אדיר. טייסון, מחטיא את הכדור הזה. ואיזה אוטלט. תראה, תראה, ארוש, הוציא את זה עכשיו לפניני ל-3, בום! הקצב חולון. חולון פשוט פנטסטי. רייס מצליח למצוא את הכדור, אבל לא לידיים הנכונות. דוב קינזי שהולך קדימה. לוקה קולר. יפה מאוד. התדרוך של דן שמיר התחיל בשאלה לגלן רייס ג'ונר, אם הוא בסדר, אם הוא רוצה מנוחה, אם הוא רוצה להמשיך. הוא אומר לו, אתה לא מוריד אותי מהפרקט, אני רוצה להמשיך. בצד ההגנתי דן שמיר מבקש הרבה יותר אגרסיבי. תודה, וגלן רייס הגיע לכל מי ששאל או תהה. מוציא את החדרה לבלאט. ניני, שנייה האחרונה, וגולע, איזה ווינר, רייס ניני. רייס, עם הדנק הזה. הוא שלה, הנה דייסון עכשיו. לוקח את זה אל התמרה, ואנחנו בשוויון. שוויון 34. תומאס. לידיים של לוקאס, כל הדרך אל הטבעת, הפועל ירושלים ביתרון על סף סיומה של מחצית ראשונה. כפה עוד לא. לוקאס משאיר אותו חופשי לגמרי, והוא קולע את השלשה. אוחיון, ליאור אליהו. בלי עבירה, לא בטוח שהוא לא צודק ליאור שנעשתה עליו עבירה. ניני יורה את זה, וואו, וואו, גייס, ניני. איזה שחקן, שוויון. תומאס אל הטבעת, וחולון חוזר ולוקחת את היתרון. אוחיון בצד השני, מחטיא, וקינזי לא מצליח גם את זה. קולמן מעניש עם שלושה בצד השני. 56-48 חולון. רייס לוקח את הכדור הזה לתומאס מתחת לסל. עוד אסיס. אנחנו רושמים לו עוד אסיס. לגלן רייס. יאללה. איזה כדורים הוא משאיר, תשמע. מי לא מצליח לעקוב אחרי איפה הכדור כשהוא מוסר אותו? וגם זה נכנס. תשמע, איזה התקפה, איזה מסירות. עכשיו. תראו אותו. הוא בשלב שבו רוקדים על המגרש. יו. הוא רוקד על המגרש! הוא רוקד על המגרש! הוא דופק את הדנק הזה. הולווי לוקח את זה. יש לו נקודות וגם עבירה. חולון פשוט שוחטת את ירושלים עכשיו. לוקאס מנסה את זה מרחוק, מדויק. יש לנו משחק? יש לנו משחק. חולון בדרך לגמר, רייס מחטיא, דייסון כדור חוזר, מטיס מהר את ליאור אליהו בצד השני, בנקודות שלו 73-67, 6 הפרש, 47 שניות אחרונות. הכדור הזה בחוץ, הרוש לוקח כדור חוזר, אנחנו ל-20 השניות האחרונות, דן שמיר מבקש לעצור ולא לשחק, רייס מסתכל לכיוונו, שמיר ניגש למודי מאור כדי ללחוץ לו את היד, גבירותיי ורבותיי, זה קורה לראשונה מאז 2009, הפועל חולון חוזרת למעמד גמר גביע המדינה בכדורסל כדי לפגוש את מכבי תל אביב, קרב כדורסל גדול, ראוי, וגיא פניני אחד ששומר על המסורת 12 שנה, עושה גמרים, אולי גם יזכה בעוד גביע.